כאן אפל זאדה, והיום אנחנו בעיקרון עושים סרטון בשם ברול סטארס. מי שלא מכיר, חזר הטרנד של הברול סטארס, ומי שלא זוכר, אני כאן ועשיתי סרטונים פעם שאף אחד לא שיחק במשחק הזה בעיקרון, אבל כן, שמעתם נכון, ברול סטארס. ואנחנו עכשיו בתוך הברול סטארס. כן, נמנחתי דקה. וכמו שאתם רואים, עוד משחק אחד יש לי סטאר דרופ, וגם פה יש לי סטאר דרופ. בואו נפתח אותו. מה שכן, זה המשתמש של סבתא שלי. בעיקרון, המשתמש האמיתי שלי זה בטלפון שלי, כמו שאתם יודעים, יש לי 21,000, כאילו אתם לא יודעים בעיקרון, אף פעם לא ראיתי לכם את המשתמש שלי. אולי בסוף הסרטון אני אראה לכם. אוקיי, אני לא אחנוק יותר מדי, ובואו נפתח את זה. כן, צפוי. בחיים לא יצא לנו אגדי, זה בטוח. יש לי פה קווסטים, אם אני לא טועה, של ג'ין, ועוד קווסט קטן של 200 XP. קיצר, בוא נשחק עכשיו עם ג'ין. יאללה, בוא נעשה איתו סולו. מקווה שאני אהיה טוב בסרטון. אתם יודעים, אם אני אפסיד זה לא... זה יהיה באסה. דרך אגב, היום שיחקתי ברול סטארס. סתם, אתם יודעים, במשתמש שלי 21,000. פתחתי ביצה בברול סטארס. שמעתי אנשים פה חושבים, עדיף שאני לא אגיד. לא בסרטון. וסתם ביצה רנדומלית פתחתי. זה במיוחד פשוט רצתי את זה, כי אני יודע שלא יצא כלום. יצא, אחרי זה עבר לאפיק, אחרי זה מיפי. גם במיפיק ידעתי שלא יצא כלום. אבל תפתעו להניח שיצא לי אגדי ויצא לי סקין לסרג'. טוב, לא נורא, הפסדנו פה עם ג'ין. אני שונא ג'ין. באמת ג'ין גרוע. איך באמת מי שאוהב אותו בן אדם מוזר. באמת, בא אליך בן אדם, אין לך סיכוי מולו. באמת אין לך סיכוי. כאילו what the fuck. ג'ין כזה גרוע. איך אנשים אוהבים אותו. טוב, רק בגלל הקווסט אני עושה את זה. קווסטים אתם יודעים, רנדומלי. טוב 7. לפעמים אני חושב שהמשחק הזה מוזר, ואני עד היום לא יודע למה. ומה שכן, זה משחק כיפי. רואה לפה ריקו. אני וואן שוט. אני וואן שוט. מה אני עושה? אני כזה נוב. אני כזה פאקינג נוב. במיוחד עם ג'ין, כי במשתמש הראשי שלי אין לי ג'ין. מקום שלישי. מה שכן לי סטאר דרופ, וכמובן שאני לא יחנוק אתכם. והשלמנו גם את הקווסטים של ג'ין. מה יוצא כאן? אדיר במיוחד. די באסה. ניקח פה 10 יהלומים. דרך אגב, אני עוד מעט משיג את לילי. כן, לילי. תקשיבו. דימה. לא משנה. עזבו, אני סתם טמבל. רגע, אני רוצה לראות משהו. מה שכן, הייתי בטופ ארצי עם לילי. מה תפק? אני ירדתי עכשיו למקום 202. אני רוצה לבדוק דקה. הנה אני. טוב,
זה המשתמש שלי, 21,000, כמו שאמרתי, 521. הסתבר שחזרתי לטופ הארצי עם לילי. כן, כן, רנק 28, מלודי, רנק 25, ליאון, כן, וזה המשתמש שלי בעיקרון. המועדון, אל תצחקו, פשוט רק בגלל השיגו מלא ביצים במועדון, אז נכנסתי. כן, אבל יש לי עכשיו את באז גונזילה. למי שיש את באז גונזילה שייתן פה לייק וסאב. אבל מה אומרים על המשתמש? המשתמש טוב, נכון? תראו את גם חילקו סקין בחינם של שלי. טוב, נעשה נראה לי עוד 2 משחקים ונסיים פה להיום. וואלה, בא לי לשחק עם מג, יש לי... אתם יודעים. מה נעשה? כדורגל? יאללה, כדורגל. הנה, זה הסקין שכאילו אני מתכוון. סקין מטורף, לדעתי זה הסקין הכי יפה שיש לשלי, שהוציאו עד ההודעה חדשה בעיקרון. אבל זה גם סקין שהוא מיפיק, מי שלא ידע, אז מי שלא ידע כנראה נתתי פה מידע. דאבל קיל. וואו. וגול. טוב, יאללה, מהר, בוא נעשה את המשחק הזה, ננסה לעשות אותו מהר. בינתיים הולך לנו דווקא ממש טוב, נראה לי אנחנו מנצחים בעוד 3, 2, 1, בום. מי הסטאר פלייר? אני. יאללה, נפתח את הביצים. נפתח את הביצה הזאת ואתם יודעים, נסיים להיום. זה הסקין שיש לי לבאז. יש לי את באז הקולנוען שקיבלתי מהמדורג. מי שקיבל אותו, וואלה שפו, כי חבר שלי אמר לי שזה הסקין הכי נדיר שהוציאו העונה במדורג, אז אני מאמין לו, כי הוא עד עכשיו אומר לי את זה גם. וחליפה, לא, חשבתי איזה באסה. טוב, בינתיים הולך לנו טוב, אני לא. יש. וואי, זה הקרוב. אומייגאד. הולי שיט. אני מבין שהמשחק הזה יהיה ארוך. לא מאמין לך. מה אתה מבלבל? לא, אחי, לא, שם לנו גול. לא טוב. אוקיי. הם העלו לי את הקריז עכשיו. אתם רוצים לראות מה זה מלחמה? אוי, תראי. יש לכם מזל שאתם עכשיו ביוטיוב ואני לא מקלל כאן. אמא, אני וואן שוט. אימא'לה. איזה לחצים. לא. נו, די. לא רוצה, מה אתה מבלבל? נו, אבל אל תהיו גרועים. דריל. מישהו. משהו. וואו. באמת שהבאז הזה סוחב? לא. הפסד. עתידי שנסיים פה את הסרטון, אבל עכשיו אני צריך לעשות עוד משחק. מה? איזה קווסט השלמתי? רגע.
יודעים מה? אני אעשה סולו עם מייג. אני אשלים את הקווסט של זה, עם מייזי וזה, בלה בלה בלה. ונשיג גם ביצה וגם סטאר דרופס אחד. אבל אני מאמין שבשניהם לא יצא אגדי, אבל נזרום. אני מאמין, אבל אני מקווה שיצא אגדי, אבל לא נראה לי. כאילו מה זה לא נראה לי? לא יצא אגדי, אבל אני בכל זאת אקווה. כי אתם יודעים, אם לא נבקש, לא, דיינמייט, לא, אבל מה אני עושה? נו, מה, תמות. לא, תרה, באמא שלך, אבל למה זה הולך לי אחורה? דווקא one shot, W. עכשיו אני צריך להחזיר את האונטים מחדש, אם אתם יודעים איזה. הנה, בבקשה, שיהיה טופ 4 וזהו. שיהיה טופ 4, מה ביקשתי? יחפנן, ככה אני לא בחליפה שלי. נו באמת, אתם יודעים שאני דוד של גברת שווארמה? עכשיו אני נשבע לכם שאני דוד שלה. ומי שלא רוצה להאמין בעיקרון לא חייב להאמין. אני רק איזה סנייפ. לא חשבתי שהוא יצליח. טוב. ביצים. אדיר במיוחד, האם אלינו פה אגדי? אדיר? לפחות מוטציה. לא באמת. לא יכולים לפרגן לי באיזה מוטציה של מג. יש לי את המוטציה של מג? מה לעזאזל אחי? לא, אז הייתי עושה זוך. מה? לא הבנתי, מה? וואי, איך בא לי עכשיו לשים את הרקע של דקוין שעושה? כאילו זה רקע מוזר כזה. מי שהמבין יבין. טוב, מייזי. אני לא יודע אם יש לנו זמן. יודעים מה? חלק 2 ואני עושה עם מייזי. סבבה? נתראה בסרטון הבא ויאללה ביי.